חזרתם אלינו לכמעט שבת שלום, ועכשיו בואו נקבל אלינו את האורח המפתיע עם המסכה. אוקיי, חברים, שלום ל... אורח במסכה, אתה עונה רק בכן ולא עם הראש, לא לדבר. אוקיי? יופי. יש לכם 90 שניות. אוקיי. פנינה האחרונה, משפחת טרסוב, לשאול אותו שאלה ראשונה. אולי הוא קשור עליכם, אגב. אה, באמת? יכול להיות קשור אלינו גם? יכול להיות מאוד, קדימה. אוקיי. האם אתה זמר, שחקן, איפה אתה? אתה גר באזור המרכז? גר באזור המרכז. בתל אביב? אתה מתחום אומנויות הבמה? כן? זמר? שחקן? זמר? זמר. זמרת. זמרת, לא. זמר? אוקיי. יופי, רגע. נבוא, שאלה? לא, אצלי זה לא פייר. לא, אבל נלך פשוט, נלך פשוט שאלה. זמר, ים תיכוני או יותר פה? גם וגם. גם וגם. גם וגם. פנינוש? אני יודעת מי זה. אה, באמת? קדימה, מי? אני לפי הגוף פזית. מי זה? בריו. יפה. בריו, שלום לך, יקירי. וואו. זו חמצן, האמת היא חשבתי שהמסכה תעזור. חם במסכה, אתה אומר. היי, בריו. לרגע חשבתי, היי לכולם. נספר רק לצופים בבית שבריו הוא בן זוגה למוזיקה של פינה רוזנבלום. הם כבר הפכו להיות שני כוכבים על הבמה. חוץ מהקריירה המוזיקלית. זה ברור, איך זה לעבוד? ברור שהיא תזהם, מה זאת אומרת? לא, תתפלאי שהיו פה אורחים. כן, שלא הצליחו לזהות. לא זו אחת השני, והיו מאוד קרובים. פנינה היא פשוט מיוחדת. רגע, אז אני לא באודישן של זמר במסכה או משהו כזה. לא, לא, אולי יזמין אותך, לך תדע. תגיד, איך החיבור נולד עם פנינה? וואו. תשמע, זה היה ממש השגחה פרטית. כבר לפני שנה וחצי התארחתי פה, והיה ממש מדהים. ופתאום לי במלחמה היא מתקשרת אליי, אמרת לי, בריו, אני חייבת לעשות שיר. עכשיו אמרתי, מה, איזה שיר, אני... ופתאום... לא, זה היה לפני המלחמה, בקורונה, שכחת? זהו, לפני שנה וחצי זה היה בקורונה. אבל עכשיו, אני מתכוון עכשיו במלחמה שהייתה. אמרתי, איזה שיר, אני צריך השראה. מבצע. אבל מבצע, נכון. בקיצור, תוך כדי שאנחנו מדברים, או לפני או אחרי, היה טילים. אנחנו נכנסים ומתחבים. אמרתי לעצמי, זה הזמן. פנינה יודעת לקלוע, אתה יודע מה הכוונה? היא לא עושה את זה, אני אומר לך, הכי כנה שבעולם, היא לא עושה את זה כדי לרקוד על דם או משהו כזה, היא עושה את זה מהאמיתי ב-100%, לא 99%. ואז נכנסתי להשראה, וישבנו לאורגן דרך הטלפון שעה, כמה זמן זה לקח בערך, והיא כותבת לי מילים ועוד מילים ועוד מילים, אני אומר, רגע, יש פה משוררת. והיא כתבה במילים כאלה פשוטות ועממיות. אמרתי, אני תמיד אומר, לא צריך מילים עכשיו עמוקות, חודרות, כי לא כולם יבינו. פה היא דיברה מילים, ובגלל זה, זה הגיע מאוד רחוק השיר הזה, בלי ששמנו לב. נכון. פנינה, תספרי לי את על החיבור, ולמה דווקא בריו? לא. הרבה אנשים שהיו חולמים להיות ליד פנינה רוזנבלום. זה התחיל מזה שיש לי אינסטגרם ופייסבוק מאוד מאוד פעיל, ו... בקורונה כתבתי שיר על קורונה, ואז כתבתי את המילים וביקשתי מאנשים שילחינו. אז המון אנשים הלחינו, ואהבתי מאוד את הלחן שבריו עשה, וזה יצא, קורונה, קורונה, מאין באת, שינית את חיינו בבת אחת. אז חכי, מאמה, עוד מעט, זינה, פינה, ואז כשהיה את המלחמה וכתבתי את השיר על המלחמה, כי אני כל פעם כותבת משהו שמרגש אותי בתקופה שאני רואה שיש דברים, זה יוצא, זה בא באופן טבעי, אני לא עובדת על זה. ואז הצלתי לבריו, כי זה היה טבעי, כי כבר עשינו את קורונה, ואז זה היה טבעי שלנו. אז זה אומר, בריו, תהיה מוכן, עוד מעט תכתוב על הנכדים שלה. נכון. ואפרופו נכדים, אני רואה פה ביד שלך... אתה מדליף פה דברים. לא, זה אחד ואחד, יפה. כתבתי שיר על הנכדים, אבל עוד לא התחלנו, אנחנו עוד לא הגענו לזה. הנה, סקופ. סקופ, נכון. פנינה, פה יש את השמות של הילדים שלך, נכון? כן, שמות של הילדים שלי, כן. פנינה, חל וגל. כן, זה התכשיטים שאני משווקת לפי שמות. לפי אותיות, לפי שמות אותיות. לפי אותיות, כל אחד בוחר את האותיות של אנשים שאוהבים. אז מתי את שמת הנכדים? כשהם יצאו מהפגייה ואז יהיה להם את השמות, אז אני אעשה אחד לנכדים, לבן משפחת הרצה. כאשת עסקים מהמצליחות בישראל, כשאת מסתכלת על המשפחה הזאת, הצעירה שבונה את עצמה עכשיו, את רואה להם עתיד? כן, אני חושבת שאחד הדברים היפים אצלם, אני לא מכירה אותם, באמת, פעם ראשונה שאני פוגשת אותם, סורי, אבל... זה באמת לא בסדר, פנינה. אבל זה בגלל שאין הילדים קטנטנים, עוד מעט הנכדים שלה יגדלו, ואז היא מאוד תכיר אתכם, אפילו תבינו אתכם אליכם הביתה. הדבר היפה שאני רואה זה המשפחתיות.
השותפות ביחד, העשייה ביחד, ולכן הם מצליחים לדעתי, בגלל השותפות הזאת והעשייה וההתלכדות מסביב לכל מה שהם עושים, ולכן אני חושבת שהם באמת ימשיכו להצליח. גם אצלך זה ככה, הילדים, הבנות שלך עובדות אצלך במפעל. נכון, אכן היא מנהלת את החברה, וגל עובד בחברה, ותמיד היינו חברה משפחתית. משפחה זה כוח. נכון. אנשים, הרבה נשים ואנשים לפעמים חושבים שברגע שהם, בטח שגם את, בעיקר את, שברגע שהם יביאו ילדים, אז ייגמרו להם החיים, או שהם לא יצליחו להגשים את החלומות שלהם. ולהפך, אתם צריכים לקחת את המשפחה, כל אחד בדרכו שלו, ולמנף את עצמו באמצעותם. כשיש לך משפחה תומכת, זה נורא חשוב. בדיוק. כשיש גבר תומך, אישה תומכת. אצלנו למשל, אני רוצה יום אחד לעשות להקת החג שורים. אנחנו עכשיו, אשתי בהיריון עכשיו על הילד השני, אני כבר, יש להם כבר שמות שאני כבר חושב מההתחלה כבר מה לקרוא לכל אחד, וזה יקרה יום אחד. אני לא, גם רציתי לספר על זה שבאמת כשהמשפחה תומכת, אז באמת מגיעים לגבהים הכי גבוהים, הכי ענקיים שאפשר. המשפחה שלי, אבא ואמא, מלווים אותי בכל מופע, בכל פגישה, בכל צילומים, הנה ראיתם גם היום. בוא, ברור. בדיוק, זאת אומרת, בכל דבר, והתמיכה הזאת, העזרה הזאת מהמשפחה, מאוד חשובה, כמו שפנינה אמרה, וזה מה שעוזר לך. כמו משפחה, והיה לי עצוב תקופה של הקורונה, שהרבה זוגות נפרדו והתגרשו, זה שבר לי את הלב. נכון. אבל זה גם קורה בחיים האלה, דברים האלה. לצערנו. טוב, חברים, רק נספר לכם שפנינה ובריו תעלו לבמה לשיר, ונפרד משפחת טרסו ונבואת בוטבול. כן? פנינה. כן. אחרי הפרסומות אתנו כאן, ויגיעו לכאן גיידה הזמרת וחיים משה. מי? לא, לא משה חיים. משה חיים זה אקס שלה. אז עוד הפתעה. לא הבנתי כבר. וואו, הפתעת אותי. אני חושב שיש עוד הפתעות. לא אמרת לי שאני הולכת לשיר. אני נכנס במסכה. גם זה הפתעה. מה, החלטת בשבילי שאני הולכת לשיר עכשיו? כן. אבל לא הכנו שום שיר. החיים מלאים בהפתעות. אני הולכת לשיר על בריו, הולכים שיר ובספונטני, אתם תקחו אותנו לפרסומות. טוב. משפחת טרסו והבוטבול, תודה רבה לכם. תודה רבה. בריו ופנינה, הבמה לרשותכם, קדימה. קורונה, קורונה, מאין באת, הרסת את חיינו בבת אחת. שינית המהות, שינית מחשבה, שינית דרך חיים שהייתה ולא תחזור לעולם. קורונה, קורונה, הצילי אותי, למדי אותי לחיות איתך. השיר השני שלי, רק כמה דקות לפני, הכל היה שונה, פתאום בערה לאהבה, שהפתיעה בסערה, ועדיין לא כפתה. אז בואו נירגע, בואו נשיב אחווה, נזכור שכולנו מחר נשב ביחד. אז בואו נירגע, בואו נשב יחדיו וננסה לשכוח את כל מה שהיה, וננסה לשכוח את כל מה שהיה. Whoa.